כדי שהתפילה תפעל רושם למעלה, ונוסיף, כדי שלימוד התורה של אדם יפעל רושם למעלה, חייב להיות מתוך נקודה של אהבת ישראל. חלב הארץ כתב יד, בפרק של אהבת ישראל כתבנו שם כמה הגדרות בהלכה ובחסידות מה זה אהבת ישראל. יש הגדרה מאוד מעניינת שכתב הרבי מלובביץ'. הגדרה של אהבת ישראל של אדם מוכן, הגדרה קשה. אדם מוכן למסור את גופו ונפשו ורוחו ואת חייו למען החברו שהוא בכלל לא מכיר אותו. אלא מעצם זה שהוא יודע שהוא אדם מישראל, בן לאם היהודי כמוהו, אדם מוכן למסור גופו ונפשו בעבור אדם שבכלל לא מכיר אותו. רק בעצם שהוא יודע שהוא בן לאמא יהודיה, זהו, זה כבר מספיק. תראו לעצמכם איזה כוח זה. ואתה מבין שפה גם תלוי ההשגה. וזה גם עניין שסנהדרין, חצי גורן עגולה, למה? עצם שיושבים פנים מול פנים, כבר הארת הפנים היא כבר דבר גדול מאוד. אלא שיש יותר מזה, יש בחינת פנים ויש בחינת אחור. תמיד שפע שירד מלמעלה בבחינת פנים זה כינוי לשפע עליון מאוד, ושפע שירד בבחינת אחור זה מישהו שמשגע את הראש, יאללה בחייך, קח משהו, שתוק, כמו שאתה זרוק לו משהו מאחורה, כמו זרוק כזה עצם לכלב. אתה יכול להגיד שהוא לא קיבל, הוא קיבל, אבל הנה הוא לחץ והוא קיבל, אבל זה משהו אחר. זה סוג של שפע שמלא בגבורות ומעול בדבר לא טוב. חושבים שאתה בא למישהו עם חיבוק, עם פנים אל פנים, זה מבטא קירוב גדול מאוד.